העם, העם מאחורי ערוץ 20, ערוץ 20 עם העם, כולם ביחד. תודה ינון, תודה חברים יקרים בירושלים, אנחנו כאן בתל אביב, ערב עם עורך דין יורם שפטל, ערב טוב. ערב מצוין, ערב סגר יעיל. מה זה יעיל? עוד מעט אנחנו נדבר גם על זה, מה זה יעיל? יעילות, עורך דין ארי שמאי. מאוד יעיל, שממה פה, העם הזה מציית לחוקים. נכון. מה זה? מה זה? מתחיל במצע, מצפצף, עוד מעט אנחנו ניגע גם... השידור הקודם זה גם היה סגור. בדיוק. כן. בשעות האלה כן, אבל בסדר, טוב, אנחנו עם פתיח קצר, ואנחנו מיד מיד מתחילים. פתוח, יצאנו לדרך, חברים, שוב ערב טוב, עורך דין שפטל. ערב מצוין, וכמו שאמרתי, אני מאוד שמח לראות שהציבור בכללו בהחלט שומר על ההוראות, לאו דווקא בנושא של חבישת מסכות, אבל במובן הזה שחסל סדר התקהלויות. כן, כי עסקים סגורים, אבל עסקים שומרים, כי הם מקבלים... אני שמעתי איזשהו פריון בעל בית קפה שאומר שכל הסגר הזה זה כדי לחלץ את ביבי מהליכי המשפט ומההפגנות, והוא מתכוון לפתוח את בית הקפה שלו. במקום, במקום, הוא היה צריך להיעצר לצורך חקירה על הפרת הוראה חוקית, והעסק שלו שיהיה סגור, שלא יקבל פיצוי של רבע שקל. של רבע שקל. אבל, לעומת זאת, לא ראיתי בית קפה אחד, חוץ מזה של הביריון הזה, שחולם בכלל להפר את ההוראות ולפתוח. או אני אגיד משהו על מה שיורם אמר, בסדר? זאת לא מחאה כלכלית, אם בסגר הראשון היה לי מאוד עצוב על בעלי המסעדות, מכיוון שידעתי, לא ידעתי איזה פיצויים יקבלו. דיברתי עם גורם מאוד מאוד בכיר בהתאחדות המסעדנים השבוע. והאיש הזה, דרך אגב, אני רוצה להגיד לך משהו, הוא איש שמאל במקור. הוא אחרי שהוא פעיל בתור יושב ראש איגוד המסעדנים, הוא אומר לי, רק חברי הכנסת מהצד הימני עוזרים לי. השמאלנים לא עוזרים לי בשום דבר, להפך, הורסים עם ההסתדרות, הטיפים, הכל, הרסו את ענף המסעדנות. והוא אומר עוד משהו, אם הייתי יודע בתחילת המאבק שנקבל רבע ממה שקיבלנו, לא הייתי פותח את המאבק והייתי אומר תודה רבה. שופכים כסף, אני אומר לך, על עצמאים, על מסעדנים, אני לא יודע אם זה טוב, אני יודע דבר אחד, אילולא היינו בסוף תקופתו של בנימין נתניהו, סליחה, למה סוף תקופתו? אלמלא היינו ב-20 שנה של בנימין נתניהו, לא היה כסף לחלק את הכסף הזה. כלומר, בזכות בנימין נתניהו, ואתה יודע מה דעתי על הסגר, לא סגר ולא זה, אבל אותו בעל מסעדה שאמר, זה משהו פוליטי, זה לא משהו כלכלי. לגמרי. מפצים. לגמרי, הוא אמר מפצים. את זה אפילו. הוא כן, אמר את זה כן. במפורש. כן. ואני רוצה לומר עוד דבר. היום ראיתי שהתחזית הראשונית, שגם היא מהטובות בעולם, אולי הכי טובה בעולם המערבי, של ירידה של 7%, התקפצות של 7% בתוצר הלאומי שלנו, לא נכונה, וזה הולך להיות 5-5.5%, וזה גם התוצאה הטובה ביותר בעולם המערבי, במיוחד לגבי אירופה. אין מדינה באירופה שההתקפצות של הכלכלה שלה לא תהיה גדולה כן, יותר מ-5%. אבל צריך לומר את האמת, עוד מעט אני אדבר על מה שקורה, מה שקרה לפני שעה קלה בפתח תקווה, באתי משם מהמחאה, צמוד לכניסה לביתו של אביחי מנדלבליט, כזאת שהוא עוד לא הכיר עד היום. באת מהמחאה, אתה הדלקת אותה. אמרת שאתה לא... באתי מהמחאה, בסדר, סליחה. בסדר, אני הדלקתי אותה, שיהיה, אולי הוא יזמינתי עכשיו לשיחה, אני יודע. בכל מקרה, צריך לומר את האמת, אנחנו מסתובבים, הסתובבתי פתח תקווה, הסתובבתי בקריות בבוקר, אני מסתובב כאן בתל אביב, יש עדיין רבים מאזרחי ישראל שמצפצפים על המחאה. איך אתה יודע? שאלתי, מה זה איך אני יודע? ראיתי מישהי עם עגלה עוברת פה, וילדה קטנה שלה בלי מסכה, ושאלתי אותה, גברת, למה בלי מסכה? סתם שאלה? היא עושה לי ככה, ככה. עד גיל 12 לא תורך. חבר'ה, יש עדיין כאלה שמזלזלים ולא מבינים שאנשים מתים כאן. אתה צודק. אנשים מתים, הם לא מבינים. אתה טועה, אני הולך בכל מקום. מעט מאוד האנשים הולכים בלי מסכות. רק המשוגעים ביותר, תאמין לי. אנשים כן הולכים, אנחנו עם בסך הכל צייטן. הוכחנו את זה הרבה פעמים. בלפור, אתה יודע, השבוע היו באמת... בסדר, לא, אלה. בזה, אלה, כן, אלה. דרך אגב, אני רוצה להגיד עוד משהו. זה לא חלק מהעם. אני רוצה, זה לא חלק מהעם. זה הספסוף שמודה ברשתות
יש קריאות של פעילי שמאל קיצוני חילות אדם שאומרים את הדבר הבא: ללכת בלי מסכות כדי להגביר את ההדבקה, הגברת ההדבקה תגביר את המיתים, ואז נוכל להגיד שביבי נכשל ולהעיף אותו. ככה, בצורה הזאת, שחור על גבי לבן. שחור על גבי לבן. בוא נהיה הגונים, אני ברשתות החברתיות יותר ממך, בוודאי בספר הפנים. אולי הוא עובד עלינו, אולי הוא נמצא בעוד כלום. היית מופתע, כן, יש לו פסבדונים. כינוי. היית מופתע אם היית יודע כמה שמאלנים, וביניהם קיצוניים, ובאמת מהמייסדים של המחאה, אומרים בואו נעשה עכשיו חודש הפסקה. אומרים, רבים, תדע לך. ובאמת באים פחות. ואחרים, אחרים זה מסיבה, תקשיב. ואחרים באים ואומרים להפר כדי להגדיל את ההדבקה, להגדיל את התחלואה, ליצור כאוס שיביא לסילוקו של נתניהו. כן, טוב, בואו אנחנו נחזור להפגנות ולכל הנושא הזה, זה נושא שנמצא על סדר היום. אני רוצה קודם כל, תראו לנו שם בקונטרול סרטונים שצילמתי ממש לפני שעה קלה בפתח תקווה, ממש לפני חצי שעה הגעתי לכאן, ישירות משם, שידרנו בלייב את המחאה הזאת. בחי. של כמה? בשידור חי. בשידור חי, למה לייב? בסדר, נו בסדר, עכשיו קורונה, מותר. יאללה שלכם. הנה, תראו את התמונות רגע. מה שאתם רואים, אני מקווה ששומעים אותי, נכון חברים, על הרקע התמונות, מה שאתם רואים כאן זה מעצר של רן קרמי בוזגלו. וראיתי את ההודעה של המשטרה, משטרת ישראל ממש לפני זמן קצר מוציאה הודעה, שזה שעה בערך אחרי המעצר של רן קרמי בוזגלו. מי שאתם רואים כאן בתמונות, בצד שמאל ראיתם גם את מפקד תחנת פתח תקווה שהגיע לשם לעשות סדר, וכבר נעשה לכם סדר על הסיפור הזה. אבל הם מוציאים הודעה, משטרת ישראל הוציאה הודעה שככה, הערב במהלך הפגנה סמוך לביתו של היועמ"ש בפתח תקווה נעצר מפגין בחשד להפרת הסדר הציבורי ותנאי המחאה במקום. החשוד נחקר כעת בתחנת המשטרה בעיר. כמה מפגינים עכשיו, היו? כמה מפגינים היו? זה התחיל עם 7-8, והגיע אולי ל-20, 30. ונעצר רק רן. זה לא הפגנה מתוכננת. ורק הוא נעצר, נכון? כן, אני אעשה לך סדר, אני אגיד לך גם למה. אז בוא, השנייה, עזוב, אני אגיד לך גם למה. לפני שאתה תגיד. וזה קורה גם בשמאל וגם בימין. וגם בכדורגל וגם בהפגנות חרדים. בכל מקום. לוקחים את המנהיג. המשטרה מסמנת את המנהיג, ולוקחת אותו. אבל זה לא קורה בבלפור. רגע, אבל בוא נעשה סדר. גם שם זה קורה. לא, בוא נעשה סדר. אני הייתי כאן. שם אין כלום. אני הייתי כאן. בבלפור. רגע, בוא נעשה סדר קודם כל על פתח תקווה. כן. אני הלכתי, צעדתי ברגל, אמרתי, אתמול ראיתי ש עקבו שם לחקירה את רן קרמי בוזגלו, אסור מגפון, אסור לך ליצור. כמה מרחק? זה ממש אל מול ביתו? רגע, זה מתחת לבית שלו. שנייה. בהתחלה אמרו, אתמול אסרו לך ככה, אסור לך ככה, אסור לך ככה. אתמול הוא היה בכניסה לשביל שמוביל לבית. ואמרתי היום, שאלתי אותם, אתם הולכים שם להפגין? אמרו לי, כן, אמרתי, אני בא לסקר, כי אני רוצה לראות למה פתאום משטרת ישראל עוצרת. קודם כל, אתה תסכימו איתי, 50 איש ומעלה צריכים לקבל אישור. כן, מה זה? במתווה המנדלבליטי, גם 50 וגם 1,000-2,000 לא צריכים לקבל אישור, כי בבלפור אין אישורים בכלל. נכון. זה כבר בכלל נגמר, ירד מהפרק. אבל נגיד, אין שם חבר'ה, הם לא צריכים לקבל אישור, הם באו גם בלי מגפונים היום בשקט, ובאו מתחת לבית שלו, והחלו בקריאות, צא החוצה, אנחנו רוצים לדבר איתך וכו', הפגנה, מחאה. עומד שם שומר דרך קבע, דרך אגב, סליחה על השאלה הטריוויאלית. כן, כן, יש שם הקרוון עם הבטחה, הוא ישר מהר להתקשר למשטרה בתוך שניות, ישר עמדו ליד הכניסה של הבית של מנדלבליט, כאילו שזה שמאל שפורץ מחאות, זה הרי חבר'ה שהם בסדר, בסך הכל הם לא עוברים על החוק. בוודאי שלא, לא אלימים. לא, באמת לא אלימים, לגמרי לא אלימים. וגם כל שנייה איראן אומר להם, כולם עם מסכות, והכל, אתה רואה את הדברים, שידור חי, אפשר לראות, תיכנס ל-04, לראות את הדברים, אין פה בלופים, אין פה עריכות. ואז השוטרים שומרים שם על המקום, מזיקים עוד שוטרים, והם ממשיכים במחאה. בהמשך מגיע תגבור, מגיע מפקד תחנת משטרת פתח תקווה, לוקח להם זמן, והם עובדים על פי, המשטרה פועלת על פי הנחיות של עצמה, על פי ההוראות של עצמה. למה? כי עומד שם 04-04 ומצלם, לא נעשה מה שעשינו אתמול לבוזגלו, וישר נתפוס אותו ונגיד לו תעוף מכאן, נלך נביא את הצו, נראה שיש צו שאסור להפגין כאן, עד שהם הביאו את הצו, והכל בסדר, ואתה רואה גם את השוטרים כל פעם מסתכלים עליי מה אני מצלם, בסדר, לא נכנס לזה, הם עושים את העבודה שלהם, אני לא אומר שלא, ומציגים את הצו בפני קרמי בוזגלו, אתם צריכים להתפנות, אתם יכולים להפגין רק בחיקר גורן.
וזה מרחק רב למי שיודע בוודא, מהבית של מנדלבליט. והם שואלים בצדק החבורה שמה, מדוע אם ליד נתניהו ואתה גר ליד ואתה יודע איך זה נראה 50 מטר מהבית שלו מותר? נסבר את האוזן, זה כמו המרחק מבלפור לבית וגן, לגן צקר, סליחה, לגן צקר, בשביל שיבינו, אפילו יותר רחוק שיבינו. וכאילו הוא בכלל לא שומע את ההפגנות האלה, צריך לומר את האמת. ואז אחרי שהם מביאים את הצו ומראים את הכל, עושים את מה שבדיוק, אלא אם כן יש שם האזנות, אומר שמי, תופסים את המנהיג, ואז ככה ההפגנה הזאת מתפזרת. לקחו אותו בכוח לניידת, הוא לא הפעיל שום כוח, הוא לא התנגד. ואני חייב להגיד לכם שאני מוריד בפני הבחור הזה את הכוח, אני לא יודע, את הכובע, אני לא יודע מאיפה יש לו כוחות. כל יום, כל יום, מפה לשם, משם לפה. העסק שלו מפסיד כסף עכשיו גם בתקופת הקורונה, באמת. הוא איש מקריב, והוא נהנה מזה. סליחה על השאלה המטומטמת. בסדר, מה זה משנה? תראה לי אותו מקריבים שנהנים יש. אני רוצה להיות לקוח שלו. תשאל אותו אחר כך. לא מצא באותו משהו, לא. חלילית כזה, אתה יודע, הוא בתחום. אה, באמת? של כלי נגינה? הוא אלוף עולם בפסנתר וכאלה. שילמד אותי, נדע. הנה, סוף סוף תלמד משהו. הנה, קונץ לא אורגן. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, המשטרה הוציאה הודעה על הפרת סדר, ואני אומר לכם, רן קרמי בוזגלו לא הפר סדר היום. אני הייתי שם. כל מי שהיה שם לא הפר סדר. מה זה הפרת? שום... בוודאי. שום כלום, לא ראיתי, רגע, לא ראיתי, אבל לא ראיתי מעולם הפגנה של השמאל, שמשטרת ישראל, דקה אחרי שהיא מראה את הצו, באה לפנות בכוח. לא ראיתי, לא קיים, רק בימין ורק אצל מנדלבליט, נקודה. לא זו אף זו. בדיונים שהיו בבגץ להגבלת היקף ההפגנות והמינון שלהם מול מעון ראש הממשלה, בגץ קבע הגבלות שאינן אפילו הגבלות. כלומר, עד 11 בלילה מותר להרעיש, להשתולל ולהתפרע כל הזמן. אבל ב-11 צריך להפסיק עם זה. ב-11 זה אף פעם לא נפסק. זה רק מתחיל. והמשטרה אומרת, אנחנו לא נכפה בכוח את ביצוע ההגבלות על המפגינים. ככה שמדובר בשמאל. אנחנו לא נכפה בכוח בשום פנים שום הגבלה שמחויבים בה הספסוף המושחת הרקוב שמפגין מול מעון ראש הממשלה תוך שחצנות מתנסית לפיה כמה אלפי אנשים צריך לקבל את דעתם מול 2.4 מיליון אנשים שחשבו ההפך אך לפני מספר חודשים בבחירות. אז יורם, אני חייב להגיד לך, כן. זה יותר משזה עניין של שמאל וימין, זה עניין של הוד קדושתו היועץ המשפטי לממשלה. הרי במדינת ישראל, לפי הקאט הפרוגרסיבית, לפי כנופיית שלטון החוק, הם למעשה דת שהכהן הגדול הוא ברק, וסגנו היום, הוא הכהן לכל חייו, עד קץ הדורות, הוא ישו שלהם, כן? תגיד ימח שמו וזכרו. ראשי תיבות, מה זה ישו? ראשי תיבות, ראשי תיבות, ימח שמו וזכרו. הדמות המשוקצת ביותר בעולמה של יהדות. אבל רגע, אז אותו דבר, הם פגעו, אסור לפגוע בכהן הגדול החי. לא, שברק גם חי כמובן, אבל הוא, ברק יהיה הכהן הגדול תמיד, עד קץ הדורות. אסור לפגוע בכהן הגדול. ואני יכול להגיד לך, ואל תתרגז, שגם החברים מקריים מיניסטר, שאולי עד אז לא קראו לזה קריים מיניסטר, שהגיעו כבודדים לשכונה, ישר התנפלו עליהם עדת שוטרים וסילקו אותם משם. תנוח דעתך, למה אני אומר לך את זה? כי זה הכהן הגדול, אסור, איזו שאלה. אני מפחד שאני מדבר לגדול. נתנו לספסוף הזה בערב ראש השנה להקים שולחן, ישבו סביב השולחן הזה לפחות 100 אנשים, זללו, סבעו, בלי מסכות, בלי שום דבר, מדגרת קורונה בזויה. חשבתי לבוא לאכול אצלם ואז נזכרתי שזה אשכנזים ויש להם אוכל שלא נדע. לא קשר, טוב. רגע, ממש לפני הפסקה אני חייב להקריא לכם, כי היה פרויקט בערוץ 20, איש השנה של כל אחד. ואני בחרתי באביחי מנדלבליט, וכתבתי כך, איש השנה, מי בכלל שואל אותי מי הוא איש השנה? איש השנה שלי קבע לבדו שהוא איש השנה. הוא הפתק בקלפה, הוא מחליט מי יבנה את ביתו ואיכן, מחליט מי ינוח ומי ינוע, מי ישלב ומי יתייסר, מי ישפל ומי ירום, מי יתמנה ומי יבצר, מי היועץ ומי הפרקליט. איש השנה שלי, כי הוא החליט, הוא אביחי מנדלבליט. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. האול
האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים. שפטל, רצית להוסיף מילה בנושא כן, של... כן, כן. תראו, אין חולק. ההפגנות הפראיות האלה של הספסוף הן מדגרת קורונה מובהקת. מדגרת קורונה פירושה הפצת המגפה ברבים. הפצת המגפה ברבים פירושה תחלואה קשה וגם מוות. הכל מתנהל בחסות ובגיבוי מוחלט של בגץ. איך? שלושה פסקי דין של דחו עתירות שרצו להנהיג את המתווה שהיה מותר להפגין כשרבין ישב בבלפור. זכרו לברכה. עכשיו, כן. עכשיו, זה אתה אמרת. זכרו לברכה? עכשיו שימו לב, על בגץ מרחפת רוחו של ברק. עכשיו, בהקשר הזה של גרימת מוות, מה אמר חשין על ברק? הוא אמר את הדבר הבא. ברק מעדיף שימותו עשרות, ולדעתי הוא דיבר בלשון המתה, ובלבד שזכויות האדם שלו ישמרו. אמנם הוא התנצל אחר כך, אבל חז"ל אמרו שאדם ניכר בשלושה, כוסו, כיסו ובעיקר בכעסו. כשאמר את זה, חשין בכעסו, זה מה שהוא באמת חשב על ברק, שלא אכפת לו שימותו עשרות, ובלבד שזכויות האדם שלו במקרה הזה, הספסוף של המפגינים מול מעון ראש הממשלה, ישמרו. ואנחנו צריכים לדעת את זה, וצריכים להפנים את זה. בגץ היום נותן בשלושה פסקי דין רוח גבית, גיבוי מלא למדגרת קורונה שמפיצה את המחלה ברבים, שגורמת תחלואה וגורמת למוות. אני יכול להתייחס פליק. לפן אחר. ולהרס שזה... כלכלי. כן, לא יודע אפילו, סליחה שלא שאלת, אבל אני רוצה להתייחס. ידידנו טופז לוק, שאנחנו מאוד אוהבים, איש מאוד מאוד מוכשר. אני כועס עליו רק שתפסו אדם אותו. זהב. אדם זהב, ומוכשר וחביב. אני כועס עליו על דבר אחד בלבד, שתפסו אותו. ניסה לצלם, אני... השמאלנים אומרים, הוא ניסה להשמיץ אותנו. ניסה לצלם בסך הכל את העובדות. אבל שים לב, עזוב, זה עבר, זניח. אתמול אני רואה... כל אולי צריך לצאת והודע שהוא לא צריך לצאת, אבל... יפה, עזוב. אתמול אני רואה מהדורת... אתמול אני רואה מהדורת חדשות, ובמשך 10 דקות מדברים על הפרשייה הדבילית הזאת, כאשר ככה מסיתים את פרופסור חזי לוי, מנכ״ל משרד הבריאות, להתלונן עליו למשטרה, ואחר כך שואלים האם בנימין נתניהו יפטר אותו. שים לב עד כמה השנאה שלהם, עד כמה אין בהם מידתיות, על דבר כזה משטרה ופיתורין. אין חמלה, חד צדדיות, ואתה רואה את זה 10 דקות במהדורת חדשות. וזה ביום שמתקיימת שיחה בין נתניהו לבין נשיא הונדורס, שמודיע למגינת ליבם של אבו אדולף מאזן מצד אחד, והספסוף שמפגין מול מעון ראש הממשלה, כן. שהשגרירות של הונדורס תעבור לירושלים, זה תהיה שגרירות מספר 5. שהחיינו. כן, והגיענו. אני רוצה כמה דברים. אחד, עוד מעט ויקטור שרבית, אני רואה את מה שאתה כותב פה ונדון בזה, כי זה באמת מעניין, אבל רק לומר לכם, אני לא אקרא את הכל כי זה ארוך, אבל בנט עכשיו מוציא הודעה תחת הכותרת, אלה הפעולות שהייתי עושה כבר הערב כראש ממשלת ישראל. המנדטים עלו לראש. כן, כן, כן. תראה, בנט, כשהיו לימין החדש, בהתחלה קראו לזה, בסקרים, 14, 15, אפילו 16, לא עבר את אחוז החסימה. לכן, כשיש לו 21 בסקר שקר, פירושו דבר אחד בלבד, הוא בטוח עובר את אחוז החסימה. ותו לא. אבל כנראה באמת שכל מיני נוזלים עלו לו לראש, שבגלל שזה בנט, שבסופו של דבר אני כן מעריך אותו, אז אני לא רוצה לומר איזה נוזלים עלו לו לראש, אבל זה כבר דיבורים שמזכירים מאוד את הדיבורים של פייגלין, שהתחיל לדבר כשר אוצר. אתה זוכר? בסיבוב א' פייגלין, לפי הסקר שקר, היה 7, 8, 9... התחיל לדבר כמו שר אוצר. אם רק היה עובר, היינו היום במצב הרבה יותר טוב. זה נכון, זה נכון. אבל שוב, זה הסקר שקר, וכשהנוזלים עולים לראש.
כן. שהנוזלים עולים לראש, אז הוא כבר מדבר כמו ראש ממשלה. בדיוק, אני אגיד לך במשפט אחד. יש התכנות שהוא יהיה ראש ממשלה? כן, הוא ראש ממשלה. א', כן, השאלה איך, מתי שהוא? לא, הבחירות הבאות. לא, לא, לא. בבחירות הבאות לא יודע, אבל אני אגיד לך משפט אחד. מי שלא בראש הגוש הגדול, לא יכול להיות. משפט אחד אני אגיד לך על שפטל, בהשלמה לדברי שפטל, ביציע יש הרבה מאמנים. זה הכל. וראינו את אלה שבאים לפועל תל אביב ומתחלפים כל הזמן, ואיך אתם נראים בסוף הטבלה למטה. יש מאמנים ויש מאמנים. אין לי אלא... תשרי לזלזל חס וחלילה. אין לי אלא להזכיר את דבריו של מורנו, מנהיגנו ומפקדנו ראש ביתר. ההבדל צווישן שטימונג ונד אופ שטימונג. אווירה והצבעה. אווירה והצבעה, חברים, לא לשכוח, לשמור על הנחיות. אני כל הזמן אומר על הנחיות, ההנחיות האלה, אני מכיר משפחה שאכלה אותה מהקורונה, מסכנים. אתם לא מבינים, אני מכירים הרבה. תדידי אלי ליביר את מה שהוא עבר וכמעט שילם בחייו, וראיתם את הדמעות ואת הסיפור של נשיא איחוד הצלה. אבל יש סיפורים כאלה בלי סוף. כ-1,300 נפטרים מהקורונה, זה פשוט טירוף. חברים, לשמור, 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 המספרים האלה עולים כל הזמן. וזה עוד כאשר עדיין אנחנו עומדים ב-0.8% בין הנדבקים לנפטרים. כמובן שגם כמות הבדיקות עלתה. אני אומר, אנחנו עומדים, אני אומר, אני אומר להפך, חרף העובדה שאנחנו באחוז תמותה כל כך נמוך, עדיין כבר המספר הוא מאוד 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 משמעותי, טרגי ממש, למעלה מ-1,300. כן. עכשיו, ויקטור שרביט כותב כאן דבר כזה, כשכחול לבן שומרת על היועמ"ש ופוגעת בציבור, זה הזמן לבחירות. מתכוונים היום למה שהיה עם, עם היועצים החיצוניים שהביאו, אתם זוכרים כאן בתוכנית, הצעתי שם על אבי, יועצים חיצוניים, מנדלבליט לא נותן את הסחורה, תביאו מבחוץ, עשו את זה. ראיתי מישהו במרשתת היום שכותב שמי ש... הוא יותר מדי במרשתת בזמן האחרון. מי שמנהל את הממשלה בפועל זה רב הבריונים של הוועדים הגדולים במשק, שהיום למרבה החרפה הוא שר המשפטים. הוא מנהל את הממשלה בפועל, ומה שהיה היום זה דוגמה. ויחד עם זאת, זה לא עומד על הפרק בכלל ליזום במצב הנוכחי בחירות. מי שהציבור יחשוב שבמצב הנוכחי יזם בחירות, יוקש שוק על ירך בבחירות, אני אומר לך, יוקש שוק על ירך. אסור בשום פנים ואופן, כל עוד הקורונה במיוחד משתוללת בצורה כזאת, אפילו לעלות... אם הקורונה תמשיך כאן עוד שנה? תשמע, אז גנץ ראש ממשלה? אסור לתת שהוא יהיה ראש ממשלה? תשמע, למה? אסור לעמוד בהסכמים? קודם כל, אנחנו לא הגונים בצד שלנו? לא, בפוליטיקה לא צריך להיות הגונים. קודם כל, בוא לא נדבר על תרחישים תיאורטיים, לפחות עכשיו, כאשר כולם מדברים על כך שתוך כמה חודשים יהיה חיסון. וכשיהיה חיסון, אויס קורונה, אויס קפלוש מחר מדקורונה. כן? אבל כל עוד... רויסה כזה? רויסה אבל לא, כן, לא. כן. כשאנחנו מדברים על למעלה מ-5,000 נדבקים ביום, כאשר זה מספר הנדבקים, שים לב, באנגליה, שהאוכלוסייה שם היא לא 9 מיליון, אלא 67 מיליון. שם בודקים פחות. לא, לא, לא. שם בודקים 50, 60 ו-70 אלף ביום. אני חייב להגיד לכם, לפני שהכנסנו לחדר הסגלגל, ביקשו מאיתנו, הבית הלבן בכלל, ביקשו מאיתנו לעשות בדיקת קורונה. אני כל הלילה לא ישנתי, כי אחרי הבדיקה שעברתי פה, אמרתי, חלי על העלה, לא רוצה לעבור בדיקות, אני פחדן. מי ידביק אותך בקורונה, שפטל? חס ושלום. תביא לי מחבלים, אל תביא לי בדיקת קורונה. מה, זה כואב? כואב? מוציאים לך אותו מהראש החוצה, עזוב, לא משנה. נו, בסדר, נו. אני לא רוצה להפחיד את מי שצריך לעבור, אני פחדן. אני לא יודע, אבישג... אני כבר רופא שיניים וזה, אבל רגע, רגע. אבישג המקסימה עברה בדיקת קורונה, בלי להניד אף אחד. אני לא אבישג, אני פחדן. הוא ילדה יותר קטנה ממנה. לא ישנתי כל הלילה, בסוף אנחנו מגיעים, נכנסים שם לבלי-ראוז, לבדיקות. הקבוצה שהייתה אמורה להיכנס לחדר הסגלגל, לקחו אותנו בכלי רכב, מגיעים, ואני מתלבט להיכנס ראשון בשביל לא לדעת, שאני לא משנה, אני חושב עם עצמי מחשבות. הראשון נכנס, חוזר אחרי דקה, אומר, שום דבר. מה זה שום דבר? מה אתה מתלבט עלינו? שני, שום דבר. אני נכנס פנימה, אמריקאים, אתם יודעים איך עושים בדיקות קורונה? איך? בחיים שלכם לא ראיתם דבר, אני לא אעשה את זה כי זה לא נעים. לוקחים את המטוש. מטוש. שמים אותו כאן, כאן, זהו. נו, וזהו. וזהו. ונגמר הסיפור. ואז אתה יודע, אתה כבר אז יודע שאתה לא חולה. ולאן הישראלים? עכשיו, למה עושים את זה? כדי שלא יהיו מספרים של חולים. ישראלים?
ככה, זה בערך מכאן. מה זה אין מספרים? מגיע לכאן, אני לא מדבר על כאן. מה זה לא עושים מספרים? חשבתי כבר, מי יודע. באמריקה, באמריקה... תגיד, למה לא הבאת סלפי עם טראמפ? באמריקה יש... הוא גבוה, אני נמוך, לא מסתדר. באמריקה יש 6.5 מיליון נדבקים. 6.5 מיליון. 7 כבר, כן. 7 מיליון. 200,000 מתים. אם תרחיש שבתוך חודשיים, שלושה, יהיה כפול. כן, זה פשוט נורא. הוא מחכה לגמור עם הבחירות, אחר כך... זה פשוט נורא והיום. כן, טוב, חברים, אנחנו נצא רגע להפסקה של מחצית השעה כאן בתל אביב, ומיד, מיד נשוב. חזרנו, חברים יקרים, כאן בתל אביב, שצריך לומר, רחבת הבימה ריקה. ריקה. וטוב שכך. בוודאי שטוב וכך, חשוב שכך, וזה החוק, וכך צריך להיות. לא בדיוק בכל הארץ זה ככה, אבל בסדר. בסך דיברנו... הכל, כמו שאמרנו, עושה רושם שהציבור, בניגוד להסתה של החוליגנים מהשמאל, שומר ומקפיד לשמור על ההנחיות. נקודה. כן, מישהו כתב לי כאן משהו עם מסתננים וסודן, עם הסכם והכל. לא ניכנס לזה אולי, אולי בהמשך, אבל זה מביא אותי לכאן למחר בקשה ל... מחר יש... לקבלת חומרי חקירה, נכון? מחר יש דיון בפרשה... אתה צריך לדבר עם מיקרופון. סליחה, נכון. מחר, גדול. חשבתי שיש פה מיקרופון מעביר כזה, אתה יודע, מצלמות רפה. יש, אבל הוא בעי אצלי בדיוק. והשן עוד מעט יבוא. שכחתי, סליחה. תראה, מחר יש שלב נוסף... במשפט של מדינת ישראל נגד שפי פז, מרב חג'אג' ודורון אברהמי, שלושתם פעילים, שני הראשון, פז ודורון אברהמי הם פעילים מדרום תל אביב, את מרב חג'אג' אין צורך להשיג, הם של שיר חג'אג'. הלוואי ולא היינו צריכים להכיר אותה. הלוואי ולא היינו צריכים להכיר את האישה הנהדרת. למרות שאני מכיר אותה ואת הרצל ואנשים מדהימים. ואת הרצל אנשים נפלאים. מה שקרה זה שבזמנו, לפני כשנה או שנה וחצי, הגיעו שפי ומרב, כשדורון מצלם את האירוע, ובסך הכל עשו חרוטת, מה שקוראים גרפיטי, על משרדי האיחוד האירופי, וגם צילמו. אם היו קוראים לזה חרוטת, המשטרה לא יודעת מה לכתוב. לא, זה לא נכון, אולי כן, אני גם לוקח לי זמן להיזכר שזה חרוטת. עכשיו עורך דין איתמר ברקאי ואני, שמייצגים, בייחוד הוא עשה עבודה מאוד... איתמר בחור נפלא, אדם נפלא, כן. אדם נפלא, זה שזיקה את... עם הזקן וזה? זה שייצג וזיקה במחוזי באר שבע את התיק של אנשי כוחות הביטחון שהואשמו ברצח, כן, או בהריגה, הביא זיכוי מופלא הפרקליטות, כמובן עיררה על זה, אבל לא משנה. המצב הוא כזה, אנחנו דורשים לקבל חומרי חקירה בטענה הידועה והנכונה של אכיפה בררנית, שתראה לנו משטרת ישראל מתי הם הגישו כתב אישום כזה על עבירה כזאת של חופש הביטוי, כאשר הצבנו מקרים, 20 מקרים ספציפיים, חמורים מאלו, שנעשו כמובן על אנשי שמאל. אני לא רוצה שיגישו... כמו מה שאנחנו פרסמנו, לקחו נחשב ממני את הסרטון, מה שצילם קסטל בבלפור, גרפיטי על הרצפה, ושם המשטרה לא עושה כלום. הרבה יותר, ומחר אני מקווה תהיה החלטה שנקבל את חומרי החקירה. מה יהיה בהחלטה? אני מאמין שדווקא הם יקבלו את מבוקשם, אבל אני רוצה לומר, אנחנו שוב ושוב חוטאים כלפי המשטרה. לא רק שאין לי שום מילה טובה להגיד על המשטרה, ואין לי, אבל אני רוצה לומר את הדבר הבא. כל פעולות המשטרה הנבזיות הללו, השערורייתיות הללו, שכל כולם יסודן בכוונת מכוון באכיפת חוק בררנית נגד המחנה הלאומי ובעד השמאל, הם בגיבוי מלא, בתמרוץ מלא, בדחיפה בלתי פוסקת של הפרקליטות. כן. כלומר, השם בהתנהלות המופקרת של המשטרה, ברור שאני לא מנקה את המשטרה, נכון, כן. אבל מי שעומד מאחורי העניין הזה, בוודאי. זה הפרקליטות. בוודאי, אתה צודק, והפעם יש עוד גורם שעומד, ואלו ידידיך
ממשרד החוץ, מנכ״ל משרד החוץ, סליחה ששכחתי את שמו, שיגר מכתב למשטרה ודחף לכדי הגשת התלונה הזאת. כי בראש משרד החוץ, לא, אז לא עמד אשכנזי, אבל שוב, לדעתי, אין לי ספק בזה, אז היה לדעתי ישראל כץ, שר החוץ. זה לא משנה מי השר, רגע, הוא לא רגע, ידע. רגע, בדיוק. כן, כן. אני, אין לי צל צילו שספק שהמנכ״ל פעל לא רק לא בהסכמת השר, לא רק לא בידיעת השר, אלא כדי, מאחורי גבו של השר. מעניין. מאחורי גבו של השר. אין לי צל שספק שישראל כץ לא היה נותן בשום אופן גיבוי לאף אחד ממשרד החוץ לתמרץ כתב אישום בעניין הזה. אם הזכרנו את הנושא של בית המשפט עם שמה, שפי פז וחג'אג' וכל הסיפור, גם אתה מגיש... כן. עתירה, פנייה חוזרת. כל לא אני, קודם כל לא כנרת אני. כנרת בראשי. כנרת בראשי ואנוכי בהתייעצות החלטנו לא להרים ידיים, וחרף העובדה, ואני דיברתי על כך ברעיונות, חרף העובדה שהעתירה נדחתה. תספר מה לא, העתירה, שידעו, לא מדובר. העתירה הייתה פשוטה מאוד. מנדלבליט טוען שנתניהו מנוע מלהתערב בכל עניין של מינויים במערכת אכיפת החוק. למה? משום שהוא עומד לדין, משום שהוא תוקף את מערכת אכיפת החוק, ולכן הוא פסול. עכשיו, אנחנו הצגנו תמליל נוראי, שבלי להיכנס לפרטים, השורה התחתונה שלו זה מזימה של מי שהיום שר החוץ לבצע עבירה פלילית חמורה שמושמע בעיני מנדלבליט שלא עושה דבר כדי להניע אותו מהמזימה המחרידה הזאת. ולכן אנחנו אומרים שגם אם מנדלבליט, כמו שמנדלבליט עצמו אמר בבגץ בעניין של לפסול את נתניהו מלהיות ראש ממשלה, הוא אמר, הוא יכול להיות ראש ממשלה, אבל עדיין צריך לעשות הסדר ניגוד עניינים. אותו דבר, מנדלבליט לא נפסל מלהיות יועץ משפטי, אבל הוא שגם כן ניבל את פיו כלפי כנופיית שלטון החוק, אמר שתופרים לו תיק, אמר שההדלפות הן מכוונות כדי לפגוע בו, אמר שההדלפות המכוונות נגדו כשהוא היה חשוד, מטרתם לחסל אותו. ככה הוא אמר. לא אף אחד אחר, הוא אמר, לכן לשיטתו גם הוא פסול מלהיות מעורב קודם כל בפרקליט המדינה. למה? כי הוא גם רוצה שפרקליט המדינה הבא סוף סוף יסגור לו את התיק שלו, כן. מחוסר אשמה. וזה כן. ניגוד עניינים קיצוני. עכשיו אני רוצה, העליתם נושא של ניגוד עניינים. ובית המשפט לא רוצה שבעניין הזה יתקיים דיון באולם פתוח. עכשיו העליתם את העניין של ניגוד עניינים, אני היום... ואנחנו לא נוותר ונגיש את העתירה בשני. רגע. רגע. העליתם את הנושא של ניגוד עניינים. כן. אני היום ככה חשבתי בנושא הזה והגעתי למסקנה מאוד פשוטה. תגידו לי אתם עורכי הדין. כן. מנדלבליט אומר במפורש שראש הממשלה נתניהו לא יכול להתעסק בהפגנות ולא הממשלה, כי זה נגדם. כן. הם מעורבים בהפגנות. כן, כן. אז אני שואל אתכם, מנדלבליט מפגינים נגדו, הפגינו נגדו הערב, הפגינו נגדו אתמול, מפגינים גם נגדו, איך הוא יכול להתעסק בהפגנות? לא יכול להיות, לא בדיונים ולא לקבל החלטות. הוא הכהן, הוא הכהן הגדול. שאין לחשוד במניעה. לא, עזוב, אני רק שואל, אני שואל קודם כל על נייר, עזבו, עזבו את מה שאנחנו יודעים, אני שואל עניינית, אני צודק או לא? אתה צודק במאת האחוזים, וזה שוב מדגים לנו בצורה הבוטה ביותר, שכל מה שכנופיית שלטון החוק טובעת מכל העולם, היא בדיוק בעניינים האלה פותרת את עצמה. זה המהות של מה שבצדק נשיא המדינה קינה ככנופיית שלטון החוק, כשהוא עצמו היה הקורבן שלה. אגב, מה אתה אומר בעניין הזה? מסכים עם ידידי המלומד. תשובה טובה. נכון? כן. היה שופט, שפטל. זה מה שנקרא בעברית פשוטה, עבור. תקשיב רגע, שפטל יגיד לך, היה שופט, כבוד השופט מני, בבית המשפט העליון, איש ראוי ביותר, שהיה ידוע בזה שכנראה לא היה לו כוח לכתוב פסקי דין, הוא היה ידוע בשם, בשם השופט מני, אני מסכים. כן, הוא תמיד היה מסכים. נכון. או לפעמים, זאת אומרת, לא תמיד זה פה כן, אחד. כן. אז אם למשל יש שלושה שופטים, כן. אחד כן. בעד עניין כן. תזה מסוימת, והשני נגד, כן. הוא תמיד היה מסכים לאחד מהם. בדיוק.
אין לו, הוא לא כתב. כשופט בית המשפט העליון, לדעתי, הוא לא כתב 10 פסקי דין. כן, דרך אגב, ומני יש גם תורתות של מנדלבליט. אבל הוא ותיק, אתה למשל, מתי הוא? כן, הוא שנות ה-50, ה-60, לא? לא, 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 גם בשנות ה-70, מה זאת אומרת? אתה עוד הספקת להופיע בפניך? כן. ועוד איך? טוב, מה אתה אני היום פניתי... אני עוד הופעתי בפני הגרנט. מה אתה אומר? כן. לפני הוועדה והכל עכשיו. טוב שבפני הלור דוני, דוני הוא לא הופעת. כן. החבובות. מה שקורה כאן זה שני הסכנים למעלה של החבובות. לא שאני כזה צעיר. אתה קראת לי זקן. כן. אני זקן, 56 זה זקן. רגל וחצי בקבר. אני בשולחן פה הצעיר, אני כולה נושק ל-51. למי עוד? מנדלבליט, אני פניתי היום לאביחי מנדלבליט באמצעות משרד המשפטים. דוקטור אביחי מנדלבליט. דוקטור אביחי מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, ממלא מקום פרקליט המדינה וכל מה שהוא רוצה בהמשך. אלוף בדימוס. כן, דוקטור. היועץ הקובע. ושאלתי אותו, ביקשתי לדעת עם כמה עיתונאים, עם איזה עיתונאים הוא נפגש לאחרונה, מתי וכולי, חודשים, אוגוסט, אוגוסט, ספטמבר, 20, למניינם, ביקשתי לדעת. מה הוא ענה לך עם רחל המרחלת? מהר מאוד ענו לי. כן, שמה? שהוא לא מוסר מידע, ופעם ברבעון, רגע, תקשיבו עד הסוף, ופעם ברבעון הוא מפרסם את היומן שלו באתר משרד המשפטים. אז הלכת? כאילו שביומן לא עושים בו שיפוצים, הרי יש שם הרבה דברים שאנחנו מחפשים תשובות. אז הלכת ליומן? לא, לא, סתם ככה, הסתכלתי ביומן לפני שהמשכתי לשאול אותם שאלה, ואני רואה חסר הרבעון הקודם, וגם זה שעומד להסתיים עוד כמה ימים, גם הוא עוד לא נמצא, אבל גם הקודם. אז שאלתי שוב, חידדתי שאלתי, אמרתם שכל רבעון הוא מפרסם, מה קרה? אמרו לי, לא, זה כל... שני ריבונים. אם היה חסר 3, היו אומרים 3. תגיד, אתם מסתלבטים על עצמכם כבר. זה פשוט לא יאמן, זה כל כך הצחיק אותי. אבל לא יודע, אתם יודעים, אני לא ידעתי לבדוק את הנושא הזה, נושא שאני לא דיברתי עליו עד היום. אבל רץ השמועה ברשת, שמעתי בפגישה עם שי ניצן, שר המשפטים, טה-טה-טה-טה-טה, גם ליד בן אריה. הייתה בפגישה הזאת. מה רצית שהוא ייפגש עם אלפרון? רגע, אגב, כל מי שפנה אליי בנושא הזה, אמרתי, אני לא רואה בעיה, מותר להם להיפגש. כן. אז הוא אומר ששם אני עלו עכשיו איך לשדוד בנק, לא יודע. איך לשדוד מדינה. אבל אם הייתה פגישה כזאת, ואם היא מריחה ככה, לא טוב, לא טוב, אולי זו הסיבה שלא פרסמו את היומן. כן. לא יודע ככה לשפץ, לעשות סדר. תראה, הם יכולים להתייעץ עם יאיר לפיד, הרי הוא... הוא אין בעיה, אצלו עושה פשוט שחור, קווים. מסתיר את הפגישות עם מוזס, אפשר לעשות הכל ככה, תעשה מנדלבליט אותו דבר, אתם במילה מצפצפים עלינו, מה אכפת לך? תפרסם את האומן, לא תפרסם, תעשה מה שאתה, תדליף, לא תדליף, קלטת, לא קלטת, תעשה מה בא לך, אתה במילה עושה מה שבא לך, באים להפגין לך ליד הבית, פתאום המשטרה מגיעה, איזו מהירות, איזו מהירות, שאתה אומר, יורים בך, הם לא מגיעים כל כך מהר, אתם לא מבינים איזו מהירות הם הגיעו היום למנדלבליט. והם לא ידעו על ההפגנה. דוקטור מנדלבליט. הם לא ידעו. כן, מני, מני. דוקטור מנדלבליט. כן. לא, ראית אותו פעם, ראית אותו פעם מקפיץ כדור על הרגל? אתה יודע שהוא כדורגלן טוב, באמת. בן אדם עם כל הזה וזה אני מכיר עוד כדורגלן טוב. איתמר בן גביר גם היה בביתר ירושלים. אנחנו רוצים להפסקה אחרונה. איתמר בן גביר לא יודע לתת פס. מיד אנחנו נחזור כאן. יודע לתת יופי של פסים. איזה יודע לתת. חזרנו חברים, האולפן הפתוח, איזו בריזה יש כאן. אחלה בריזה, תראה איזה יופי. המחאי. לא מהמחאי, בדיוק, לא מסמסים לי, אומרים אני מזיע, אבל אני בשביל להופיע אצלך ולשבת ליד יורם שפטל מוכן הרבה יותר מלהזיע, אתה מבין? אני מקריב את עצמי. מקריב. אגב, איזו קבוצה היה מנדלבליט הכדורגלן? מנדלבליט הוא, למרות שאביו היה ביתר תל אביב, הוא אוהד מכבי, הוא שיחק בנוער של מכבי. ויש סרטון נהדר שהאיש עם משהו כבר לא... למרות שהוא לא כזה, אתה יודע, הוא כולה... מנדלבליט הוא בגילי, רק שתדע. מקפיץ את הכדור על רגל אחת, רגל שנייה, אני עושה פה עם הרגל שיראו ממש יפה. מה הוא היה? קשר? חלוץ? מה הוא היה? לא יודע מה הוא היה. לא, אני אגיד לך מה הוא היה. הוא היה מבשל, הוא היה מבשל שערים. הוא היה גם שחקן, גם מאמן וגם השופט. הוא דווקא... וגם וופה וגם פיפה וגם מעליהם. הוא היה... דרך אגב, היה שופט... בגלל זה הכדורגל שלו נראה ככה, כן? היום הוא מקפיץ אותנו. היה שופט בבית המשפט המחוזי בתל אביב, שבצעירותו... היה שופט כדורגל. היה שופט כדורגל בליגה הלאומית. סטרשנוב. נכון, סטרשנוב. לפי דעתי הוא היה שופט כדורגל יותר טוב מאשר שופט מחוזי. אני גם זוכר, לפני שהוא היה עולה יחד עם הכוונים למגרש, הוא היה עושה אפס תנועות ככה, היה אוהב, כן. ואתה יודע מה התפקיד שלו היום? אני חושב שהוא עוסק בגישורים. נשיא גם, וגם נשיא בית הדין העליון של ההתאחדות לכדורגל בישראל. באמת? יפה. בוודאי, ג'וב יפה תפס. יפה. כשמדברים על כדורגל הוא נפתח. כן, הוא זורם.
זורם, טוב. רגע, רגע, יש הודעה חשובה מאוד שמגיעה... ממי? מהתקשורת של שר הביטחון גנץ. אתם יודעים, הוא נמצא עכשיו, סוף סוף, הוא נמצא... הוא נסע לארצות הברית. קודם כל, אני מבין שהוא מחלים, זה כבר... הפעם הוא לא צריך לביים חדר כזה שני. נכון. הייתי שם, הוא לא היה, חברים, הוא לא היה. הוא ראש ממשלה? כן, אבל הוא כותב... חליפי. בסדר. הוא אמר ליועץ לביטחון לאומי של ארצות הברית, שאנחנו נמשיך במאמצים בלתי מתפשרים לבלום את התוקפנות האיראנית ולרתום מדינות נוספות למאמץ. טוב מאוד. אני באמת לא יודע כמה הוא מעורב וכמה הוא יודע, אבל... נכון, הוא שר הביטחון... תראה, נתניהו הוא בצדק מנטרל אותו לחלוטין מכל מגע שהוא עם ארצות הברית בכלל ובנושא הגרעין האיראני בפרט. זה לפי ההסכם הקואליציוני, אם וכאשר תצא והיא לא תצא הרוטציה הארורה והמושחתת, כאשר מפלגה של 15 דורשת ממפלגה של 36 רוטציה, זה שחיתות. זה שחיתות פוליטית מהמדרגה הראשונה. לא היה דבר כזה... עוד מה תגיד שזה אונס? זה היה בהסכמה הרי, יורם. סליחה, הדרישה היא מושחתת. וקיבלו את הדרישה. נכון, עכשיו אני חייב לשאול את השאלה. אבל זה לא עושה אותה לפחות מושחתת. טוב שעוד לא נגמרה התוכנית. אתמול היה איזה מבזקון, דחף, אני לא אגיד את המילה פוש, שראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו באמצע ישיבת הקבינט, נדמה לי על קורונה, יצא לשיחה לצורך משימה לאומית חשובה. אתה יכול ללחוש לי באוזן, מה זה? באוזן. נו, אסור להתקרב בקורונה. תראה, בפעם הקודמת... אמרתי לכם, תביאו שלום עם סעודיה עד הבחירות בנובמבר. אדוני, בפעם הקודמת, שהיה בדיוק אותו תרחיש, ראש הממשלה עזב את יש... בדיוק, התבשרנו אחרי 3-4 שעות על השלום עם האמירויות. אבל זה היה אתמול, אבל... יכול להיות שהוא עשה תרגיל לראות אם במקרה אשכנזי או גנץ יצייצו הסכם נוסף, ואז הם ראו שאין. לא יודע, טוב, אני לא יודע... תן לי מרוקו וסעודיה. מרוקו בשביל התיירות, ובכל אופן העדה הכי גדולה שיש בארץ, העדה של בני אסיאג הנפלא, העדה המרוקאית, יוכלו לנסוע יותר, וזה מחזיר אותי לעוד משהו. זה מחזיר אותי לעוד משהו על האמירויות. שתי טענות שניתנו עיקריות נגד ההסכם עם האמירויות, אחת מטומטמת אומרת שזה דברים שפרס ורבין טבעו לפני 25 שנה, על זה אין בכלל מה לדבר. והדבר השני, שממילא היו קשרים כלכליים, שבאמת זו טענה כל כך מגוחכת ונפסדת, כי יש קשרים כלכליים בקושי, שצריך לעשות חברות קש ודרך קפריסין. איך אתה משווה את זה לזה שישראלי, למשל, סתם, לא יודע אם כדאי, יוכל לקנות דירה בדובאי? ואני מודיע לך, אני ראיתי, זה ריגש אותי, ראיתי סרטים של צעירים מדובאי שהם שרים, והם לא שרים, הם לא שרים שהם רוצים לבוא לאל-אקצה. למרות שגם את זה אני מכבד, וזה יפה שיבואו מסעודיה, וזה לאל-אקצה. הם רוצים, אנחנו באים לתל אביב. אתה תראה מה יהיה פה עוד שנה. הם גם ייקחו לכם את הבנות גם. אתה תראה שיהיה נישואים, אתה תראה שיהיה נישואים. אבל כשאתה אומר קשרים כלכליים... סליחה, מצטער. כשאתה אומר קשרים כלכליים, צריך לזכור שגם עם אבו מאזן וחבריו יש קשרים כלכליים. ברור. מה, לא קונים ירקות לחיילים שלנו מעזה? אדוני. ומיטול קרם מהרשות? הכלכלה... לא, עושים איתם כל מיני עסקים. הכלכלה של הערבים ביהודה ושומרון תלויה תלות מוחלטת בכלכלה של מדינת ישראל. נו ברור, ישראל. אין להם נמל וסדה תעופה, במה יהיו תלויים? לא רק זה, עזוב, כן. אנחנו המפרנס הכי גדול של הערבים ביהודה ושומרון. טוב, זה כל משטר פוליונליסטי. למעלה מ-100,000 ערבים ביהודה ושומרון, שזה מפרנס נכון. 700,000 איש ומי לפחות. ומי מזיק להם? ה-BDS. ה-BDS לא מזיק, ה-BDS זה כישלון מוחלט. נכון, אבל הם לפעמים, כן. הוא כישלון מוחלט וטוטלי, והוא למעשה מת עם ההסכמים עם איחוד האמירויות ובחרן, ועוד הסכמים שיבואו בעקבותיהם. זה מכת מוות מוחלטת לפייה האנטישמית של ה-BDS, שמה זה ה-BDS? זה מיזם משותף של השמאל המזוהם והאסלאם הטמא. טוב, אני רוצה... ורוג'ר ווטרס, אתה לא אוהב את הפינק פלויד ואת רוג'ר ווטרס? כן, וואו, אני כן, קשה לי כן, לשמוע כן, אותם כן. מאז, למרות שזו להקה... אני לא אהבתי כן. אותם עוד קודם. הלהקה. איזה כן. מזל שאני אהבתי את הגבעתרון ואישי לוי. זה המזל שלי. אני מודה. אז אני לא מאוכזב מהם. אני מודה, אצלי זה פינק פלויד, קינג קרימזון. מונוטוני. ג'נסיס הישנה עם פיטר גבר. יאללה, הלכת עם העדר. ואז הוצאתי מהמשוואה, קשה לי מהפינק פלויד עם
הדביל הזה... סתם מונוטוני. We don't need... סתם שיר. עכשיו אני מסכים איתך. תודה רבה, ידעתי. עכשיו זה לא מהשירים הטובים שלה עם הגב. אה, הבנתי. זה השירים שאני מכיר. אתה הרי מבין מוזיקה. אתה מכיר עוד הרבה, אני מכיר אותך טוב. לא מזהה, כן. אבל אני רוצה לקחת אתכם לנושא מאוד מאוד חשוב ורציני. בית המשפט הולך גם על הראש של כבוד הרב אליהו. או! וזה נושא... מרתיח, אתמול דיברתי על הנושא הזה, הבמה שלך. אחד הדברים הטובים שקרו לי בערוץ 20, שזכיתי, סליחה שאני מדבר על עצמי, לראיין את האיש הטוב, אציל הנפש, כחול העיניים, את כל המחמאות בעולם אני רוצה לתת לו. האמיץ, הרב אליהו. האמיץ, הרב אליהו, שבא ואומר את האמת ולא מפחד משום דבר, ונותן להם תגובות, ואומר את האמת שלו, לא תמיד אני אוהב את האמירות שלו, לא תמיד אני מסכים איתם, אבל הוא רב וזו זכותו, לחלוטין. עכשיו אני רוצה להגיד לך, רגע, אבל מה הוא אמר? בדיוק, מה הוא אמר? עכשיו אני רוצה להגיד לך, אבל דבר, זה אומר משהו אחר, צריך באמת להפריד את הדת והמדינה, שרבנים לא יקבלו משכורת במדינה ולא יהיו חייבים לשום דבר במדינה, למרות שיש פרופסורים שמקבלים משכורת במדינה. אז תפריד גם ראשי עיר, יש רב עיר, מה? לא. אז תפריד גם ראש עיר, שלא יקבל מהמדינה. ראש עיר. יקבל מאזרחים שלו. ראש עיר. לא, יש הבדל. עזוב, תאמין לי שהפרדת הדת והמדינה הייתה עושה טוב לדת וליהדות. תאמין. כן. טוב. אני לא בטוח שיורם... לא בטוח שיורם נגד. אני ממש באמת נדהם מפסק הדין הזה. מדוע? כי את פסק הדין כתב השופט אלכס שטיין. כן. ואלק שטיין זה לא שופט שמרן. מהאגף של השמאל הקיצוני בבית המשפט העליון. זה פסק דין שמתאים לפוגלמן לכתוב. כן? אלק שטיין ממליץ להעמיד לדין את הרב אליהו על מה? על זה שאני לא מצטט מילה במילה, אבל התוכן שהוא אמר, מחבל שבא להרוג ולרצוח, צריך מזירת האירוע לעבור ל-72 בתולות חרמניות בשמיים שמחפשות... אפילו לא ידעתי. זה הרב לא אמר, אבל... לא, לא, הוא אמר... זה כל מה שהוא אמר. חשבתי שאמר... לא, לא, הוא אמר שצריך להרוג אותו. עכשיו, מה קורה שאתה הורג מחבל? הוא הופך להיות שהיד. שזה מה שהוא חושב שהוא מקבל, כן. ואף ישר לשמיים, שמלאות בכל מיני בתולות חרמניות מוסלמיות שמחכות. לא אומרים את זה ביחד במשפט עם רב, לא מתאים. לא, לא, בסדר, אבל אני רק אומר, זה דבר אחד הוא אמר. דבר שני, הוא אמר, הערבים הורגים יהודים בכל מקום, בגרמניה, ביהודה ושומרון, בתל אביב, בכל מקום. מה זה? על זה שופט כמו אלק שטיין אומר שצריך להעמיד אותו לא לדין פלילי, כן? אלא לדין משמעתי? באמת, זה פשוט לא יאומן כי יסופר. באמת, אני אומר שוב, פסק דין כזה של השופט פוגלמן, של הנשיאה, של עוד סדרה לא שלהם, השופטת ברון, כן, וכיוצא באלה, זה אחד לאחד. הייתי מתפלא אם הם לא היו כותבים פסק דין כזה. אבל שהשופט אלכס שטיין יכתוב פסק דין כזה, פשוט לא האמנתי מה אני קורא. לא האמנתי מה אני קורא. כן, שמעתם אגב היום ממש בקצרה את ה... מתקפה חריפה של קארי שהוציא מכליו את ליברמן. של מי קארי? מה קרה? כן. מה, אנרכיסט, עבריין הוא קרא לו. נכון, נכון. תראה, הקריאה לא לציית להוראות. להפעיל שיקול דעת. הוא אמר להפעיל שיקול דעת. לא, הוא אומר... הוא אמר לא לציית. לא, לא. כן. להפעיל שיקול דעת, זאת אומרת שאתה קובע אם לציית או לא לציית. בוודאי. חד משמעית. זה קריאה לאי ציות. זה עבריינות שהסיבה היחידה שהוא לא עומד לדין זה בגלל שיש לו חסינות כחבר כנסת שהוא מנצל אותה באופן נבזי, באופן נבזי כדי להגביר את ההדבקה ואז הוא יוכל להגיד שנתניהו נכשל, להגביר את התמותה ואז הוא יוכל להגיד שנתניהו הורג אתכם ואז הוא מקווה שאפשר יהיה לסלק את נתניהו מבלפור. הוא ימשיך לקוות הרבה שנים. אני יש לי הערה אחת על רקע זה שהוא קרא לו אנרכיסט, אני רוצה לתקן אתכם, ויורם תסכים איתי. אלה שמפגינים בבלפור הם לא אנרכיסטים. אנרכיסטים זה אנשים שהם נגד כל שלטון. אלה שמפגינים בבלפור הם אנשים שחושבים שגנבו להם את המדינה והשלטון שלהם ורוצים את השלטון. אפשר לקרוא להם בשמות גנאי אחרים, אתה רוצה, אבל אנרכיסטים הם לא. אנרכיסטים הם לא, בסדר. הם רוצים את השלטון, יורם. הם רוצים לשלוט. הלוואי שהם היו אנרכיסטים, היה יותר קל.
זה לא כאלה שרוצים שלטון, זה כאלה שלא יודעים מי ראש הממשלה. זה מסיבות עשור. הם לא יודעים בכלל מי ראש הממשלה, אני אומר לך, ברור שלא, איזו שאלה, אבל איזו מסטוליות. תראה, אני אתן לך דוגמה, ושוב אני אדבר על התקשורת. לו, הרי התקשורת תמיד הולכת למרכז הליכוד, ומוצאת את הסטריאוטיפים בעיניה הכי טובים, ועושה כתבות מגחיכות. הרי התקשורת, אם היו רוצים, היו צריכים ללכת לאלה, ואני מדבר על אלה שעושים שם מסיבות, השנקנניות, אני זקן, אתה יודע, כל אלה מפלורנטינים, הזה וזה, והיו שואלים אותם כמה שאלות, מי ראש הממשלה, מי שר החוץ היום, הם לא היו יודעות. זה ברור, זה הפגנות שצריך לגזול. אם אמרת תקשורת, אין לי מושג, מישהו מתקשר. תראה את משה נוסבאום. כן. הוא מקבל שנים. במשפט אחד, כן, צריכים לסיים. הדלפות עברייניות משוטרים ישר מחדרי החקירות. כן. ותמורת זה הוא הופך להיות לדובר ומצדיק של המשטרה להפקרות שמשתוללת. אני אומר, אני אומר. זהו, טוב, שפטל, אנחנו רצינו עוד נושא להספיק עם יורם, אנחנו נדבר על זה גם מחר. בסדר גמור. על עז והתביעה וכל הדברים מסביב, שם היא תודה רבה. שפטל, תודה רבה. תודה רבה, להתראות. תודה רבה גם לכם. רוצים לקפוץ לירושלים, למבזק החדשות, שי, אלן.